האירועים הראשיים של השבוע מוגשים על ידי אנדרי ציטרון. אירועי השבוע. מבצע החיסונים נגד הקוביד, שהתחיל ב-27 בדצמבר, ממשיך ברומניה. גל החיסונים השלישיים, של 150 אלף מנות, הגיע ביום רביעי למדינה. עד כה, בשלב הראשון, שיועד לעובדי מערכת הבריאות והרווחה, חוסנו כמה עשרות אלפי אנשים. לדברי השלטונות, סביר להניח שבסופו של השבוע הבא, יהיה ניתן לעבור לשלב השני, המיועד בעיקרון לאזרחים ותיקים ולאנשים הסובלים ממחלות כרוניות, כשעל השלב השלישי, המיועד לכלל האוכלוסייה, צפוי להתחיל בחודש אפריל. ראש הממשלה פלורין קריצום הודיע באינטרנט כי יכולת החיסון ברומניה תגדל מדי יום. בנוסף, משרד הבריאות הודיע כי הינו פועל להקלה על תהליך הקמת והסמכת מרכזי החיסונים נגד הקוביד-19. שר הבריאות ולד וויקולסקו מציין כי תוך זמן קצר יהיו כ-1,000 מרכזי חיסון בעלי יכולת של 150 אלף חיסונים ביום. בינתיים, הנציבות האירופית אישרה חיסון שני נגד קוביד-19, המיוצר לידי חברת התרופות האמריקאית מודרנה, לאחר החיסון של פייזר-ביונטק. מאז פרוץ המגפה, מעל ל-660 אלף אנשים נדבקו בנגיף הקורונה החדש ברומניה. כמות מקרי המוות בעקבות הסארס-קוב-2 עברה את ה-16,500 איש. הלימודים בבתי הספר ובגני הילדים ברומניה עשויים להתחדש עם נוכחות המורים והילדים בכיתה, 8 בפברואר, כאשר מתחיל הסמסטר השני. במידה וההתפתחויות בנושא מגפת הקוביד-19 יאפשרו זאת, הודיע שר החינוך סורין קמפיאנו. לאחר שיחתו עם נציג איגודי החינוך, התלמידים וההורים. הוא הדגיש כי בריאותם של המורים והתלמידים הינה חשובה, אך גם השלמת תכני הלימוד, במיוחד עבור מי שהשתתף במבחן הארצי ובמבחני הבגרות, להוסיף כי המבחנים הארציים יערכו במתכונת פיזית. ב-11 בינואר, התלמידים ברומניה יחזרו ללימודים במתכונת מקוונת, על פי החלטת חברי הממשלה, שהנפיקו צו חירום בנושא זה. הממשלה בבוקרשט המשיכה השבוע בשיחות להשלמת תקציב המדינה עבור שנת 2021. ראש הממשלה הליברלי פלורין קריצום הודיע כי הצעת התקציב תושלם במהלך החודש הנוכחי ותועלה לדיון בפרלמנט ב-4 בפברואר. עד אז יבחן כל אחד ממשרדי הממשלה וכמו כן כל הפרויקטים המתוכננים עבורם ל-2021. ראש הממשלה הודיע כי ערך שיחות עם כל השרים וביקש מהם להציג את כל המסמכים הנורמטיביים הניתנים ליישום. בנוסף, הוא ביקש להציג את כל הפרויקטים המשתלמים להשקעות, על מנת להחליט לגביהם ולקבוע אם ניתן לממנם מכספים אירופיים, כדי לא להפעיל לחץ על תקציב המדינה. לדברי ראש הממשלה, הצעת התקציב בנויה על גירעון של 7% מהתוצר המקומי הגולמי, מספר המראה על מחויבות איתנה לקונסולידציה פיסקלית, מבלי לעכב את הכלכלה. ביום חמישי, סגן נשיא הנציבות האירופית, ולדיס דומברובסקיס, כתב לאחר שיחה טלפונית עם שר האוצר אלכסנדרו נזארה כי האיחוד האירופי מצפה מרומניה לתקציב מגובש עבור שנת 2021, לאחר שב-2020 ההוצאות עלו במידה רבה וההכנסות צנחו משמעותית בשל השלכותיה הכלכליות של המגפה העולמית. שר האוצר הרומני הבטיח כי קידום ההשקעות נותר בראש סדר העדיפויות, מוכן גם השימוש בכספים אירופיים. הוא נתן את הבטחותיו כי בוקרשט פועלת להפחתה הדרגתית של הגירעון התקציבי מ-7% מהתמ"ג בשנה זו ל-3% ב-2024. השר לשעבר לאיכות הסביבה, המים והיערות, שכיהן בממשלה הליברלית הקודמת בבוקרשט, קוסטל אלכסה, עומד במוקד חקירת שחיתות. ביום חמישי, הפרקליטות למאבק בשחיתות הודיע כי השר לשעבר הועמד לדין פלילי בעוון קבלת שוחד והסתה למעילה בכספים. התובעים מאשימים את קוסטל אלכסה, המכהן כעת כנשיא המועצה המחוזית יש שבצפון מזרח, כי בתקופה מרץ-אפריל 2020, כשכיהן בתפקיד שר, קיבל 22 טון פח בשווי של 100,000 לי, יותר מ-20,000 יורו, תמורת אישור הקצאת תווים ירוקים עבור הקומבינט המטלורגי בעיר גלץ שבדרום מזרח. על פי טענות התביעה, הפח הוצא מהקומבינט על בסיס חוזי מימון פיקטיביים. באותו התיק, נציג הקומבינט המטלורגי מועמד לדין בעוון נתינת שוחד ומעילה בכספים.
לפני כן, קוסטל אלקסה הצהיר כי הינו נותן אמון במערכת המשפט, וכי ברצונו שהליך זה יסתיים במהרה. לטענתו, לא דרש ולא לקח במהלך פעילותו הציבורית הטבות בלתי מוצדקות כלשהן. משרד החוץ הרומני סבור כי מקרי האלימות בגבעת הקפיטול הם מדאיגים ובלתי מקובלים, ומביע את אמונו בדמוקרטיה האמריקאית שעליה להוות בהמשך דוגמה ברמה העולמית. התכנסות הקונגרס של ארצות הברית בשישה בינואר, שמטרתה לאשר את זכייתו של הנשיא הנבחר, הדמוקרטי ג'ו ביידן, בבחירות שנערכו בשלושה בנובמבר, הייתה אמורה להיות סמלית. העניינים הידרדרו, עם זאת, בעקבות ההסתערות שבוצעה על ידי תומכיו של הנשיא בפועל דונלד טראמפ, אשר ניסו למנוע את אישור תוצאות הבחירות, שלפי טענתם זויפו. ארבעה אזרחים ושוטר אחד נהרגו בעקבות ההסתערות על הקפיטול. עשרות אנשים נעצרו. ראש מערך ההבטחה התפטר מתפקידו, ורבים מחברי צוותו של טראמפ נוטשים. טראמפ הכיר בסיום כהונתו, והבטיח חילופי שלטון מסודרים. לבסוף אישר הקונגרס את זכייתו של הנשיא הנבחר, השלב האחרון לפני השבעתו של ג'ו ביידן, בטקס המתוכנן ל-20 בינואר. מנהיגי העולם הדמוקרטי הביעו את הדהמתם ודאגתם, וגינו את פעולותיהם האלימות של המפגינים בוושינגטון.